מאחורי כל טייס מצליח עומד מכונאי מעולה. בני אורי מחזיר אל בית הספר הטכני את גיבורי הסרט הנעלם הגדול על האנשים שמאחורי הקלעים בחיל האוויר. שריקתו של מטוס סילון הגומש שחקים במהירות מסחררת מרטיטה אפילו מבוגרים. אך בכיתה, שהוא מפורק לגורמים, אפילו הצעירים אינם חוששים לנעוץ אצבע בקרביו המתים. שיעור זה על מנוע הסילון הוא אחד האהובים ביותר על הנערים במסגרת הקורס למכונאי מנועי מטוסים, אחד מששת הענפים בהם משתלמים חניכי בית הספר הטכני של חיל האוויר בחיפה. זה לא היה מנוע כזה, מנוע כבר סופר דופר, בטח החבר'ה לומדים על זה. זה היה מנוע, אני לא יודע, עם כל מיני להבים כאלה. יש כל מיני צורות של הבטחה. הבטחה הבסיסית זה הבטחת אש. עמדתי ליד המנוע והסברתי לו, והוא אמר לי, בסדר, לברנו את זה. גם בהפסקות הם שרויים באווירה תעופתית, אם כי לא ממש באוויר. לשם כך עומדים לרשותם משטחיו הרחבים של בית הספר, המתפתח בהתמדה מאז נוסד לפני 7 שנים. והם מנצלים כל פינה בכל שעה בו. כבר מימיו הראשונים של חיל האוויר הישראלי, עוד לפני שנולדה הסיסמה האלמותית הטובים לטייס, הבינו מפקדי החיל שגם הטייסים והמטוסים הטובים ביותר בעולם זקוקים בראש ובראשונה למכונאים, טכנאים וחשמלאים מצוינים שיתקנו, יתחזקו ויכשירו את המטוסים. לכן הפיק מינהל ההסברה בשנת 1956 את הסרט הנעלם הגדול, שביים נתן גרוס, אחד הבמאים הראשונים והפוריים ביותר שעבדו עבור מינהל ההסברה ושירות הסרטים הישראלי. הסרט הוא בעצם תשדיר שירות לבית הספר הטכני של חיל האוויר בחיפה, שהוקם בשנת 49. בית הספר הטכני בחיפה נקרא היום המכללה הטכנולוגית של חיל האוויר. מעבדות החשמל והאלקטרוניקה הן היום מעבדת לימוד הייטק מתקדמת. במוסכים כבר לא לומדים על מטוסי הבוכנה הוותיקים, אלא על מטוסי ה-F-15 וה-F-16. וגם האולם בו נערך אז החידון של שמוליק רוזן היה לכיתת לימוד מולטימדיה. את הכלים שהוא רכש בחיל האוויר, אם זה בבית הספר ואם זה בשירות הצבאי, הוא לוקח את ארגז הכלים האלה ויוצא לשירות באזרחות, בתעשייה, בחברות ההייטק או כל מקום אחר, שיאפשרו לו להתקדם בקידום האישי שלו וגם לתרום למדינה ולתעשייה במדינה.